דני נהג מרוצים ותיק עם אנרגיה כובשת, והבן עומר מנהל צוות המרוץ שינק את אהבת הרעש והאבק המוטורי מילדות. הגיעו יחד עם עוד 5 צוותים ישראלים להשתתף בראלי אוף-רוד יוון. אנחנו נמצאים פה באירוע מרגש בגרבינה, מלא יוונים, מלא איטלקים, מלא הולנדים. עוד בצוות הנווט איתי מולדבסקי, שבדרך כלל מתחרה בקטגוריות ה-T1 יחד עם רועי שפירה, שם הם זוכים במספר לא מבוטל של אליפויות. תהיה לנו תחרות מאוד קשה, 2 כלים כאלה הרבה יותר חזקים משלנו. נראה מה יהיה. צוות הסיוע הצטרפו גם טל ויינברג ויוסי סימה, שהגיעו לבדוק את השטח לקראת הראלי בשנה הבאה, בו הם חושבים להשתתף. על יוון הוא מרוץ רכבי שטח אליו מגיעים צוותים מבולגריה, יוון, איטליה, טורקיה וכמובן ישראל. שטח המרוץ משתרע על פני כ-470 קילומטרים של קטעי מדידה ועוד 390 קילומטרים קטעי קישור באזור צפון יוון ההררי. We believe that motorsport brings people closer from different nations. Good luck. Good luck, good luck to you. Thank you very much. אחרי רישום ותשלום, בדיקת רכבים, הם מוזנקים אחד אחרי השני. צוות פרל מוזנק במקום ה-31 מתוך 32. דני פרל ודני מולדבסקי, עמדו ישראל. מלחמה! בסוף כל יום מגיעים הצוותים לרחבת החנייה באצטדיון העירוני של העיר פלורינה, ששודרגה לימים הבאים לרחבת הסרוויס של המרוץ. יום ראשון מצוין, נכנסנו לקצב, אני ודני אף פעם לא נסענו ביחד, היה יום מושלם אני חושב. תענוג לנסוע ביחד, לקחנו הרבה ג'יפים, הפוכים, שבורים, בעצים, גם בנסיעה לקחנו 2 או 3. היה לנו יום מצוין בשביל התחלה בטח. לא מדבר, לא כלום, שומע את ההוראות. הוצאתי בכל הניווט הזה אולי 4 משפטים או מילים, כלום. היה שם קטע רע שהוא לא סימן אותו עם מלא חריצים אחרי הסיבוב החזק ימינה, כן? ובסוף היה גרנד פינאלי עם אבן, אנחנו עברנו מילימטר, לא... בוא'נה, זה חגיגה, באמת חגיגה אמיתית, זה ראי אמיתי. הצוות של ניקולאי, קרייזי פוקס, הכתום, נווט בא ואמר לי, היה לו טעות עכשיו של 6-7 דקות, שזה טוב לנו, אבל מחזיקים את בוס. זה נגמר בסוף. ביום השלישי למרוץ הצוות מדורג במקום 11 הכללי ושלישי בקטגוריה. תקלה באחד הסטייג'ים מאיימת על המשך המרוץ של הצוות. הגיר נשבר והכלי יכול לנוע רק במצב הילוך לואו. אני רוצה עכשיו להגיע על גלגלים, לא על גרר ולא בגרירה. To finish first you have to finish. משני הצדדים עושה גם פרופוקסי מסביב בסיס ואבא אני שם לך. טל ויוסי יחד עם חנן המכונה של צוות א' ד' תעבורה מאלתרים מפחית קולה ודבק מהיר את החלק החסר ויוצרים כיסוי חדש. מתאים להדביק אמבטיות, תראה איזה יופי. מתאים לרייזר, אוי, מתאים לרייזר. הנה פלורינה, אנחנו בפלורינה נחשפת, הנקודת סיום שלנו.
שום דבר לא ימנע מהצוות הוותיק והנחוש הזה להגיע לקו הגמר בעיר פלורינה למקום השלישי בפרויקט. מרוץ בינלאומי גביע, אי אפשר לבקש יותר מזה. כל הכבוד. כוכב עליון. אנחנו מקום שלישי, אם גומרים את הראלי. כך בסדר, אבל אתה יודע לשמוע את ה... זמן הוא לא מגבלה פה, אין משמעות לזמן. בדיוק, העיקר הפודיום. הבחור פה אמר רייס קפוט, חנן אמר לי אני אוהב את זה.